אז זהו טוב. אני התלבטתי קצת על הנושא של הערב, כי אמרתי מה, הנושא של בדד זה קצת מדכא. אבל אחר כך אמרתי, טוב, אנחנו 9 הימים, אז אנחנו צריכים להיות קצת, בכל זאת, קצת לא בשמחה, עוד לא. נקווה שאולי עוד 3 ימים כבר נהיה בשמחה גדולה. וקצת, אמרתי, אני רוצה שנבדוק ביחד מה המשמעות של הבדידות. בסדר? אני אתחיל בזה שאנחנו כולנו מכירים היום את התופעה, ולמי שלא מכיר אותה, היא מחמירה ככל שהגיל יותר צעיר היום. בסדר? התופעה היא יש פה את כל טווח הגילאים, אז אני לא רוצה להעליב אף אחד, בסדר? אבל מגיל מסוים ואילך שגדל עם המכשיר הזה ביד, זאת אומרת שהוא גם כמעט נולד איתו, בסדר? אז בעצם קצת החשיבות שלי בעולם זה סביב כמה עוקבים יש לי, כמה לייקים אני מקבל, בסדר? כל הזמן כמה רואים אותי פה, בסדר? ואם אני לא פה אני לא קיים, בסדר? זה מגיל מסוים ואילך. מי שמרגישה שזה לא שייך לה, אז זה כנראה מגיל מסוים ומעלה. בסדר? כן. אוקיי. אבל המעניין הוא, כתופעה שכל הפסיכולוגים היום מתעסקים איתה, שככל שהתופעה הזאת גדלה, ככה תופעת הבדידות בעולם גדלה. זאת אומרת, יש לבן אדם מלא חברים. אז למה הוא כל כך מרגיש בודד היום? זאת אומרת, אין דור, כל המחקרים מדברים על זה שאין דור בודד כמו הדור שלנו. איך זה קורה? עם כל כך הרבה תקשורת, אני שייכת לגיל של ממנו ואילך, אני חושבת, שאנחנו כתבנו מכתבים. אתם יודעים, יש כזה דבר מכתב? הצעירות שפה, כתבנו מכתבים, סבא וסבתא שלי היו בחוץ לארץ, והשקענו זמן לכתוב להם מכתבים, ושלחנו בדואר, וקיבלנו אחרי חודשיים תשובה. כאילו זה היה קצב בערך, ועברנו דירה כשהייתי בת 12, ועד שבזק התקינו טלפון בדירה החדשה לקח חצי שנה, אז חצי שנה היינו הולכים לטלפון הציבורי, אתם יודעות מה זה הצעירות? טלפון ציבורי, אוקיי? היה לנו אסימונים, יש כזה דבר עם חור באמצע, שהיינו מתקשרים לסבא וסבתא בחוץ לארץ, אבל כיוון שזה חוץ לארץ, אז כל שיחה הייתה עולה הון תועפות, אז כאילו היית רואה את האסימונים, יורדים טק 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 טק, היית מספיק, שלום סבתא, מה שלומך? ביי נשיקות, זהו, וירדו 5 אסימונים. וזהו, אז חישבת טוב מאוד כמה אתה רוצה לדבר, איך אתה רוצה לדבר, זה, אבל לפי המחקרים, בסדר? הרגשנו קצת פחות בודדים, בסדר? התופעה, אגב, של המתבגרים שלנו אז, זה כבר כשהיה טלפון בבית, זה מי תופס את הטלפון, והבנות היו מדברות שעות עם החברות, וזה תופס את הטלפון של כולם, זאת אומרת, יש אחד בבית, בסדר? בקיצור, אבל היינו מדברות על אמת, כן? בלי אימוג'י וזה. אתם יודעים, אנחנו חוזרים לתקופת חרטומי מצרים, סימונים, זה כל מיני דברים. בסדר? אוקיי, אז מאיפה זה באה הבדידות הזאת של היום, ומה עושים איתה גם? בסדר? מאיפה זה מגיע הדבר הזה? ואני רוצה את הבדידות של היום לקחת חיפשתי איפה מופיעה המילה בדד, שלאיכה ישבה בדד, העיר רבת ים, הייתה כאלמנה, איפה בדד מצוי עוד בתורה? בסדר? בתורה, בנביאים. אז קודם כל, יש לנו כמה פסוקים, נעבור על כמה מהם, אבל יש לנו כנשר יאיר קינו, על גוזליו ירחף, יפרוס כנפיו ייקחהו, יישאהו אל עברתו, השם בדד ינחנו, ואין עמו אל נחר. טוב, נצטרך להסביר מה זה הבדד הזה. אנחנו מכירים, בטח שמכירים, את הברכה לעם ישראל, אין העם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. זה ברכה, ואנחנו לבד. אוקיי, אז איך זה יכול להיות? בסדר? יש עוד מלא פסוקים, אנחנו ננסה להתעסק בכמה. זה ברור שבאיכה הבדד זה שלילי.
איכה ישבה בדד העיר רבת ים, הייתה כאלמנה. בסדר? אבל אם אמרתי כבר שלאינם לבדד ישכונו בגויים לא יתחשב, זה בדידות חיובית, אז רגע, אז מה קורה פה? בדידות זה הרגשה שלילית בדרך כלל. אז בואו נתחיל, בסדר? בספרי בדברים, על פרשת זאת הברכה, כתוב על הפסוק וישכון ישראל בטח בדד אין יעקב, זה ההמשך של הפסוק, זה עוד פסוק, בסדר? כתוב אין בטח אלא רחצן. רחצן בארמית זה משענת, בסדר? כל פעם שכתוב בטח בתורה זה משענת, אוקיי? אז מה משענת פה? וכן הוא אומר ביחזקאל וישכון במדבר לבטח, בדד. לא כבדד שאמר משה, השם בדד ינחנו, ולא כבדד שאמר ירמיה, מפני ידך בדד ישבתי, אלא כבדד שאמר אותו רשע, אין עם לבדד ישכון. זאת אומרת, כבר במדרש אומרים לנו, יש שני סוגים של בדד. יש את הסוג כמו של יחזקאל, וכמו של משה רבנו, וכמו של ירמיהו הנביא, שזה בדד שלילי, אבל יש פה הפסוק, וישכון ישראל בטח, בדד אין יעקב, זה כמו אין עם לבדד ישכון. אבל מה זה בטח? משענת. אז מה זה אומר? אין עם לבדד ישכון? יש לו ביטחון. איך אם אתה לבד יש לך ביטחון? אתה לבד מבודד לגמרי ודווקא אז יש לך ביטחון? זה נורא נורא מפתיע, בסדר? אבל הבדד הזה הוא בדד של ביטחון. אני לבד ואני בוטח בעצמי, או בוא נראה הלאה, בסדר? בוא נראה עכשיו באיכה. רבי אבא בר כהנא פתח, לא ישבתי בסוד משחקים ואעלוז, אמרה כנסת ישראל לפני הקדוש ברוך הוא, ריבון העולמים, מימיי לא נכנסתי בבתי תיאטראות ובבתי קרקסאות של אומות העולם, ושחקתי עמהם. אף פעם לא נכנסתי, כנסת ישראל אומרת, אני לא הלכתי בכל הקרקסאות, תיאטראות של הגויים. לא צחקתי איתם, לא עלזתי איתם, בסדר? בדד ישבתי. אני לא הייתי עם הגויים, אני הייתי בדד. נגעה בי ידו של פרעה, ולא ישבתי בדד. נגעה בי ידו של סנחריב, ולא ישבתי בדד. וכיוון שנגעה בי ידך, בדד ישבתי. איכה ישבה בדד. אז עכשיו בכלל הפכו לנו את הכל. רגע, בלבלו לנו את שני הבדדים פה. אם אני אחזור שוב פעם, תסתכלו. כנסת ישראל אומר, זה במדרש אחד, כן? זה על המילה בדד. כנסת ישראל אומרת לקדוש ברוך הוא, אני אף פעם לא הייתי עם כל הגויים, אני הייתי לבד. אוקיי, פה הלבד הוא נורא מובן, בסדר? לא עשיתי כמו הגויים, הייתי לבד. אבל אחר כך, מה כתוב? נגעה בי ידו של פרעה. מה זה נגעה בי ידו של פרעה? פגעה בי, בסדר? פגעה בי ידו של פרעה, ולא ישבתי בדד. רגע, אז עכשיו מה זה הבדד פה? מה זה לא ישבתי בדד? נגעה בי ידו של סנחריב, ולא ישבתי בדד. וכיוון שנגעה בי ידך, בדד ישבתי. עכשיו רגע, עכשיו שאתה הקדוש ברוך הוא נוגע בי, עכשיו אני לבד. רגע, אז איך הלבד מסתדר? לבד זה אני לבד מול העמים, אני לבד רק אם זה משהו שקשור לקדוש ברוך הוא. מה זה הלבד הזה? בסדר? התערבבו לנו פה במדרש הזה שני מושגים של לבד. בסדר? בוא נמשיך, אנחנו נסתכל כמה פעמים. טוב, בחרתי, אמרתי, לפחות אנחנו כמעט כל הבדד, כמעט, הם מדברים על עם ישראל. אבל בכל זאת, בחרתי 3 גדולי עולם, שהם גם מדברים עליהם שהם לבד, בסדר? רובם בנביא, זה באמת, זה מדבר כל הזמן על עם ישראל. אבל יש 3 אנשים שמדברים עליהם שהם לבד. אז בואו נתחיל בראשון, שהוא לבד, זה יעקב אבינו. ויוותר יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר, בסדר? יעקב אבינו עובר את הנהר, משאיר מעביר את הילדים, זהו, שוכח את הפחים הקטנים, זה, ונשאר לבדו, ואז ויאבק איש עמו, אנחנו יודעים שזה המלאך, בסדר? שרו של עשיו נאבק איתו עד עלות השחר, זה מה זה לבד פה? זה ברור שלבד, כל המשפחה הוא כבר העביר אותה, אז הוא לבד עכשיו, זה הלבד הכי פשוט. אבל בואו תסתכלו מה רבי אברהם אבן עזרא אומר, והוא נותר לבדו ולא עבר, כי רצה להתבודד לבקש רחמים,
והשם הנכבד שלח מלאכו לחזק את ליבו ולברכו. אז הוא היה לבד או לא היה לבד? מה? כן, אבל פה זה אומר איזה מלאך פה? הכוונה? הוא אומר זה מלאך השם, והשם הנכבד שלח מלאך לחזק את ליבו ולברכו. פה זה, אם זה היה נראה לנו שיעקב אבינו עובר זה רק פעולה פיזית, בסדר? אז רבי אברהם אבן עזרא אומר רגע, יעקב אבינו רצה להתבודד. הוא רצה להתבודד, אבל להתבודד עם עצמו? אלא עם הקדוש ברוך הוא. להתבודד, לבקש רחמים. הוא רוצה להתבודד כדי לדבר עם הקדוש ברוך הוא. והשם הנכבד שלח מלאכו לחזק את ליבו ולברכו. בסדר? אז הוא לא לבד פיזית. בסדר? אולי רק פיזית. בסדר? התבודדות מבחירה חיובית. כן. באה לחזק. נכון. עכשיו בואו נראה מה הרלב"ג אומר. ונשאר יעקב לבדו להעביר קצת קנייניו שנשארו שם. בסדר? היה לו עוד חפצים. וישן שם. הוא נרדם. ונראה לו בנבואה מלאך השם כאילו הוא איש, ולעוצם דבקותו בו וקורבת מדרגתו ממנו, נראה לו שהוא נאבק עמו. מה זה אומר פה? מה קרה פה? אומר יעקב אבינו בכלל, כל הסיפור הזה זה סוג של נבואה בחלום. הוא נרדם, והוא רואה מלאך השם כאילו הוא איש, פה זה מלאך השם. כאילו הוא איש, ולעוצם דבקותו בו וקורבת מדרגתו ממנו, נראה לו שהוא נאבק עמו. יש לו מלאך השם כל כך קרוב אליו, אבל יעקב אבינו לא מבין שהם כל כך קרובים במדרגה שלהם, שהוא מנסה להיאבק איתו, הוא מפחד ממנו. בסדר? אבל בעצם הוא מאוד מאוד קרוב למלאך השם. אז הוא לא לבד, הוא עם מלאך השם. בסדר? ואז תסתכלו, נעשה את זה רק בקצרה כדי שנבין את ההקשר. אם שיעקב כבר ראה עניין זה ההתאבקות מפני תרדת דמיונו בעניין עשיו, וחשבו להמציא תחבולות להפילו. אני אגיד כל הדיון של האם זה נבואה בחלום, האם לא, אבל ככה או ככה, המשפט האחרון, כי אז הגיע העת שהיה מקיץ יעקב לפי מנהגו. כל זה קורה עד שהוא מתעורר. בסדר? אוקיי? אז הלבד של יעקב אבינו, זה לא כל כך לבד. זה לבד אחר, זה לבד התבודדות עומר רצון, כמו שאת אמרת שהוא רוצה לדבר עם הקדוש ברוך הוא לבקש רחמים, או שהקדוש ברוך הוא שולח לו בחלום הנבואה, הוא שולח לו את מלאך השם שכזה קרוב אליו, אז הוא לא לבד, יש לו מלאך לידו. בסדר? אוקיי. בואו ניקח פסוק בתהילים. בשלום יחדיו אשכבה ואישן, כי אתה השם לבדד, לבטח תושיבני. כן? אוקיי, טוב. בואו נראה מה המדרש שוחר טוב בתהילים אומר. בשלום יחדיו. אמרו ישראל, כל הנביאים סיימו יחד בשלומי. כל הנביאים מסיימים את הנבואות שלהם בטוב, בשלום. אמר רבי, כל הנביאים פתחו בחובות וסיימו בנחמות. רבי אליעזר אומר, כל הנביאים פתחו בתוכחות וחתמו בנחמות. חוץ מירמיהו, זה נביא החורבן, שחתם בתוכחות. סיים את הנבואה שלו עדיין בתוכחות. בדיוק שאלתם את הרבנית לינור, רגע, מתי אז הוא אומר דברים טובים? ירמיהו הנביא היחיד שגם מסיים בתוכחות. בסדר? עד ההוא דכתיב, ככה תשקע בבל ולא תקום. ככה מסתיים ירמיהו. אמר לרבי יוחנן, אף הוא, גם ירמיהו באמת מסיים בנחמות. לפי שהיה ירמיהו חוזה ומתנבא בחורבן הבית, יכול בחורבן הבית חתם, תלמוד לומר, עד הנה דברי ירמיהו, במפולת של מחריבים חתם. זה נכון, מה שאומר המדרש פה, זה נכון שירמיהו הנביא מסיים ברע, אבל רע של מי? לא רע של עם ישראל, רע של הגויים. מה הוא כותב שם? ככה תשקע בבל ולא תקום. אז זה רע לגויים, בסדר? טוב, במפולת של מחריבים חתם. עכשיו ישעיהו לא חתם בדברי תוכחה, והכתיב והיו דראון לכל בשר. בגויים הוא עוסק. גם ישעיהו הנביא אומר כאילו איזה משהו חריף, אבל הוא אומר על הגויים. אז זה גם בטוב, בסדר? מי פה יש לו וואטסאפ חדשות משמחות? יש פה כאלו שהם מחוברים לקבוצה הזאת? אוקיי, יש פה כאלו. מישהי שאלה אותי השנה, למה בחדשות משמחות
מראים מלא דברים שהם מחריבים פה בעזה, פה בסוריה וזה, כאילו, מה, יש מלא חורבן, אמרתי, כי זה של האויבים שלנו, אז זה משמח מאוד, מה, כאילו, מה השאלה בכלל, בסדר? אוקיי? והכתיב, כי מאוס מאסתנו. עכשיו, השיבנו תחת כי מאוס מאסתנו, כי אתה השם לבדד בעולם הזה, אותה שעה לבטח תושיבנו. עכשיו תסתכלו במגילת איכה. מגילת איכה, הפסוק האחרון הוא באמת של תוכחה. כי אם מאוס מאסתנו, קצפת עלינו מאוד מאוד. איך מסיימים ככה? אבל מה אנחנו נוהגים בכל בתי הכנסת? שאנחנו חוזרים על הפסוק שלפני זה, השיבנו השם אליך ונשובה, חדש ימינו כקדם. אנחנו לא מסיימים בפסוק שכביכול מסתיים איכה, אנחנו חוזרים אז מה הוא אומר פה? כי אתה השם לבדד, עכשיו מה זה לבדד? לבדד בעולם הזה, המדרש אומר. הבדד זה בעולם הזה. אותה שעה לבטח תושיבני. אתה מושיב אותי, אבל פה מלשון תשובה, שיבנו השם אליך ונשובה. זה התיקון, בסדר? הבדד הוא מתי? כשיש חורבן, בסדר? כי אם מאוס מאסתנו קצפת עלינו עד מאוד. בסדר? זה שם הבדד, בסדר? אותה שעה לבטח תושיבני, אבל בסופו של דבר אנחנו יודעים שאנחנו נחזור לקדוש ברוך הוא, וזה הנחמה, אוקיי? אגב, בארמית, או אפשר להגיד באחד הניבים, זה בדד, איכה ישבה בדד, בדדין זה בגדים של אבלים, הם נקראים ככה, הבגד של האבל נקרא בדדין, בסדר? זאת, הבדד הוא גם בבגד של האבל, בסדר? אז טוב, איכה זה ברור שאנחנו מדברים על אבלות, טוב? אז יש לנו עוד פסוק פה שפה, אומרים לנו, בדד זה באמת, זה בעולם הזה לפעמים אנחנו נשארים לבד, זה החורבן, בסדר? אוקיי, בואו נראה, יש לנו אבל עוד בדד באיכה. ישב בדד ואידום, כי נטל עליו. מה זה הפסוק הזה? אז תסתכלו, ישב בדד ואידום, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכי השרת. מלך בשר ודם כשהוא אבל, מה הוא עושה? אמרו לי, ישב בדד ודומם. אמר לו, אף אני עושה כן. שנאמר, ישב בדד ואידום. אוקיי, כמו שמלך בשר ודם, כשהוא אבל, הוא יושב ושותק. מלך, הוא לא אמר, הוא יצעק בקולי קולות, הוא מקבל, יושב בדממה. בסדר? אבל הוא אבל, גם אני. בסדר? אבל תסתכלו, ישב בדד ואידום, לפני שנמשיך שם את הפירוש של התורה תמימה, אנחנו חייבים לקפוץ למסכת אבות, בסדר? כי הפסוק הזה מופיע במסכת אבות. ישב בדד ואידום, כי נטל עליו. בואו תסתכלו במשנה במסכת אבות, רבי חנינא סגן הכהנים אומר, הווה מתפלל בשלומה של מלכות, שאלמלא מוראה איש את רעהו חיים בלעו. רבי חנינא בן תרדיון אומר, שניים שיושבים ואין ביניהם דברי תורה, הרי זה למושב לצים. מה זאת אומרת, אתם יושבים ביניכם, לא אומרים שום דברי תורה, זה מושב לצים, שנאמר, ובמושב לצים לא ישב. אבל שניים שיושבים ויש ביניהם דברי תורה, שכינה שרויה ביניהם, בסדר? שנאמר, אז נדברו יראי השם איש אל רעהו, ויקשב השם וישמע, ויכתב ספר זיכרון לפניו ליראי השם ולחושבי שמו. אין לי אלא שניים. מניין, ופה זה הפסוק, מניין שאפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, מישהו לומד לבד. אנחנו פה זוכות עכשיו ללמוד בחבורה. מניין שאפילו אחד יושב ועוסק בתורה, שהקדוש ברוך הוא קובע לו שכר, שנאמר ישב בדד ואידום כי נטל עליו. אוקיי, אז בוא נחזור ונראה איך זה קשור לפסוק. זה שאתה לומד לבד תורה, והקדוש ברוך הוא נותן לך שכר. תחזרו לפסקה השנייה בתורה תמימה. ישב בדד ואידום, תניא, מניין אפילו אחד שיושב ועוסק בתורה, שהקדוש ברוך הוא קובע לו שכר, שנאמר ישב בדד ואידום כי נטל עליו. מפרש, אידום מלשון דממה דקה. כדרך השונה יחידי שהוא שונה בלחש. יכול להיות שאם יגיעו לכמה בתי מדרש, אז יגידו שאולי, כן, שנכנסים לבתי מדרש שומעים צעקות, אבל טוב, אבל זה הם ביחד. אבל יש היום גם כאלו שצועקים ביערות, זה בסדר, גם אם הם לבד. אבל כנראה כדרך השונה יחידי שהוא שונה בלחש. ורצה לומר, אפילו כשיושב בדד, לא יימנע מללמוד. כי נוטל עליו, מה זה כי נטל עליו? כלומר, כי חובה עליו, וממילא יקבע לו הקדוש ברוך הוא שכר על זה. ורמז בעלמא הוא. אומר, טוב, מה זה כי ישב בדד ואידום? זאת אומרת, מישהו שלומד תורה לבד.
הוא לומד, והוא בדממה כביכול, כי הוא מדבר הוא לומד בלחש, כי נטל עליו, הוא יודע שיש לו חובה, נטל, בסדר? הקדוש ברוך הוא חייב אותך בלימוד תורה גם אם אתה לבד. אין לך תירוצים. ואז אתה מקבל שכר, גם אם אתה לבד, בסדר? זה פירוש אחד. אבל בואו תראו מה תפארת ישראל אומר על זה. שהקדוש ברוך הוא קובע לו שכר, חוטף לו שכר, שתשרה שכינה עמו. אף דמין הראוי היה דווקא לשניים, בסדר? דנפיש זכותם, כי נטל עליו. דברשע דקרא כתיב טוב השם לקובב וגומר, טוב יכיל ודומם, ועלה קרא דבתערכי ישב בדד וידום, רצה לומר, אפילו מי שעוסק בהתקווה לשם, דהיינו שיאיר עיניו בלימודו, זאת אומרת מישהו שלא מסוגל ללמוד לבד, הוא אומר, אני לא יודע לפתוח ספר לבד, אני לא יודע לעשות את זה, הוא רק עוסק בתקווה להשם, דהיינו שיאיר עיניו בלימודו, הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא, תן לי הערת עיניים שאני אבין משהו בלימוד תורה, שאני אסתדר לבד. כשישב בדד הוא בודד, כי אין לו חברותה. גם זה יכול להדמים ולהשקיט את נפשו. זה משקיט את הנפש. פה עכשיו הדממה, זה לא מי שהוא לומד לבד ואז בלחש, זה משקיט את הנפש, בסדר? כי נוטל שכר על עסק זה. דמעל כל פנים מאמין שהקדוש ברוך הוא משגיח עליו, אפילו כשיושב יחידי. פה זה לא שהוא מקבל שכר כי הוא ממלא את החובה של ללמוד תורה, אלא כשהוא לבד והוא מקווה לקדוש ברוך הוא, תעזור לי, אני רוצה זה, הוא לא לבד, כי הקדוש ברוך הוא משגיח עליו, אפילו כשהוא יושב יחידי. הוא איתו, גם כשהוא לומד, אז הוא לא באמת לבד, בסדר? אני זוכרת בילדותי, שהיה תלמיד של מור אבי, שהיה מגיע ישר מהעבודה, עבד, אם אין לו תואר, הוא עבד ברפאל, הוא עדיין עובד שמה, היה מגיע בשעות מאוד מאוד מאוחרות, והיה מגיע ישר לשיעור של אבא שלי ב-7 בערב. היה נכנס לשיעור, אנחנו בתור ילדים היינו ממש צוחקים על זה, בסדר? לא נעים להגיד, זה. הוא היה מתיישב בשיעור, ישן, אבל מה זה ישן? מאלו שהאריר נוזל להם כזה, שפדיחות זה כאילו, כמו בול עץ ממש. אבל זה היה על אוטומט, הוא היה מגיע, והוא היה מגיע כל שיעור. היה יושב, פף, אחרי 2 מילים. ויום אחד גם הוא לא הרגיש בנוח, הוא בא לאבא שלי ואמר, כבוד הרב, זה בכלל שווה שאני מגיע? מה, אני מגיע מהעבודה, אני גמור מהעייפות, אני קם נורא מוקדם בבוקר, מה אני עושה? הרב, אני נרדם, אני לא שולט בזה, אני לא יכול, אני זה. ואבא שלי אמר לו, הנשמה שלך שומעת. תמשיך. עכשיו שתדעו שהבן אדם הזה היום, כשאני קצת יותר מבוגרת, כל הילדים שלו קשורים לתורה. כולם. זה בזכות זה שהנשמה שלו שמעה כל הזמן, בסדר? אז הוא לא היה לבד. הנשמה שלו לא הייתה לבד, הוא לא ישב כאילו, ואז הלימוד הוא לא קשור אליו. לא, הנשמה שלו התקשרה עם הקדוש ברוך הוא. עכשיו, למי שראה, זה מעניין, למי שראה השנה בעקבות שחרור החטופים, את עומר שם טוב, אני בטוחה שכמעט כולם פה ראו, שהוא מספר איך הוא דיבר עם הקדוש ברוך הוא, כשהוא לבד. והוא אומר, שאלתי אותו כל יום, מה שלומך? אם לא ראיתם את זה, מומלץ לראות. בסדר? הוא שאל אותו, מה שלומך? איך עבר עליך היום? איזה? עכשיו, במשהו שאני חושבת שכולנו כשראינו את זה מעבר לעצמרמורות שזה העביר בגופנו, המתיקות הזאת של להגיד מתוך הכי בדד שיכול להיות, הוא מדבר עם הקדוש ברוך הוא כאילו שהוא חבר שלו. הוא דואג לקדוש ברוך הוא גם כן. איך הולך איתך, מה קורה, זה, ואז הוא פונה, ואז הוא חוזר אליו. שיעור גדול, שיעור ממש גדול, בסדר? טוב? אז בואו נראה עכשיו עוד פסוק. יש לנו בספר דברים, השם בדד ינחנו, ואין עמו אל נבחר. מה אומר פה הפירוש של הבכור שור? כן השם בדד, השם בטח בדד ינחנו, ינהגנו כמו לך נחה את העם, שהיה עמוד ענן לאחריהם, כשהיו באים מצרים אחריהם, ועמוד האש לפניהם, והמים להם חומה מימינם ומשמאלם, ולא היו יראים משום צד כלום. וכן הוא אומר, ואשא אתכם על כנפי נשרים, בדד לשון בטח. עם זה התחלנו, עם הבדד שזה הביטחון. מה הוא אומר?
כשעם ישראל יוצאים ממצרים, אז יש להם עמוד אש, עמוד הענן, מכל כיוון. אז הם לבד, אבל הם מוגנים. זה לבד אחר, בסדר? בדד לשון בטח. כי ועכשיו תסתכלו איזה משפט באמת מאלף, מי אני שאני אתן ציונים, כן? אבל כי מישהו מתפחד, אינו יושב בדד, אלא הולך לחבורת אנשים. מישהו פחדן, הוא מחפש כל הזמן לא להיות לבד, בסדר? הוא הולך, הוא רוצה עוד אנשים, בסדר? אבל מישהו בטח אינו צריך חבורה ויושב בדד. וכן הוא אומר, בטח בדד אין יעקב ואין עמו אל נחר, שיסייע עמו, כי אינו צריך סיוע. אין עמו אל נחר, הוא לא צריך לבקש עזרה מעמים אחרים. כי הוא לא צריך, הקדוש ברוך הוא איתו, הוא בביטחון, מה הוא צריך עמים אחרים? אין לי פה אל נחר. ואותו מסייע אין בו ממש. ויש לפרש השם בדד, כלומר, השם לבדו, בסדר? זה לבד אחר, בסדר? עכשיו זה מעניין שאנחנו, אמנם לא נאמר עליו בדד, אבל על אברהם אבינו, נאמר שהוא יחידי, בסדר? שאולי זה המילה שצריך בבדד החיובי, בסדר? אברהם אבינו יחיד, מדברים עליו, ומדברים עליו כעברי. מה המדרש אומר על עברי? כל העולם מעבר אחד, והוא מהעבר השני. עכשיו, האם אברהם אבינו היה מסכן? כי הוא בודד, כל העולם נגדו. בזמנו בן גוריון אמר, די אין עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. מה זה הפסוק הזה? לא צריך אותו. עכשיו, כשאנחנו מדברים על אברהם אבינו שהוא מעבר אחד וכל העולם מעבר שני, בחז"ל, חז"ל, התורה זה לא מסתכלים עליו כבן אדם מסכן, הפוך. איך נקרא אברהם אבינו? איתן האזרחי. הוא הכי חזק בכלל. האזרח הראשון זה אברהם אבינו, נקרא אזרח, אבל איתן הוא הכי חזק. כל העולם מצד אחד והוא מהצד השני, אבל הוא לא באמת לבד, בסדר? אוקיי, בואו תהפכו את הדף. תסתכלו מה עמק דבר אומר פה. עכשיו, השם בדד ינחנו, הוליכם במדבר. במדבר זה מקום שהוא שומם, לבד, בסדר? הוליכם במדבר. למד העמידם על צורת עם ישראל, היינו בשני דברים. אוקיי, הקדוש ברוך הוא מוליך את עם ישראל במדבר, בשביל ללמד אותם שני דברים. אחד, להיות בדד, שלא להיות מעורב עם אומות העולם. קודם כל, יצאתם ממצרים, עכשיו אתם עוברים במדבר, קודם כל, בלי אומות העולם. זה בדד הראשון. יותר מן ההכרח, וזהו אין יעקב כמבואר בפרשת ברכה, וישכון ישראל בטח, בדד אין יעקב. ובלעם אמר אין עם לבדד ישכון, על ידי שם בביאור, ועיין שם בביאור הכתובים. בית ואין עמו אל נחר, זאת אומרת זה החלק השני של הפסוק, שלא להיות תחת תקווה של כוח אחר זולת השם לבדו. מה? נכון, זה זולת השם לבדו, זאת אומרת מצד אחד להיות לא בתלות בעמים, ומצד שני להיות בתלות באמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא. והליכות המדבר הכרחם לכך, באשר אין שם טבע פרנסה, וכולי עלמא ידעה מן אביד ניסה קודש בריחו, ועל ידי כוח אחר, זאת אומרת, זה ברור שהם ילמדו את זה במדבר, כי הם תלויים רק בקדוש ברוך הוא, רק בניסים. בסדר? אין עמים אחרים, אבל אין שום כוח טבע גם. בסדר? ובזה הם מידם על צורה מיוחדת להם לבטוח בשם לבדו. והיינו הוא עשך ויכוננך, בסדר? ועיין מה שכתב רש פרשת בשלח. ושני עניינים אלו בדד, ואין עמו אל נחר, הוא נגד שני דברים שקלקלו בבית ראשון או בבית שני. בבית ראשון קלקלו להיות עמו אל נחר, ובבית שני קלקלו במה שעסקו במסחור עם אומות העולם ולא היו בדד. שני חטאים היו בבית ראשון, בית שני. בבית ראשון זה על עבודה זרה, בסדר? הם בחרו, בסדר? קלקלו להיות עמו אל נחר, בסדר? בבית שני הם כל היום היו עסוקים במסחר עם כל העמים, זאת אומרת להיות תלויים בכל העמים, בסדר? אני חושבת שאנחנו בשלוש שנים האלו רואים את המחיר של מה זה התלות בעמים, בסדר? איפה,
תסתכלו איך, זה מדהים איך הקדוש ברוך הוא מסובב כל פעם את גלגלי ההיסטוריה, שכשטראמפ הגיע לכנסת ונאם, כולם התרגשו כאילו נביא השם מתייצב בכנסת, ואמר דברי נבואה, ובחר, זה אוקיי, אבל כשיש תלות בעמים אחרים, זה באותה מידה מתהפך עלינו לרעה, בסדר? אנחנו תוהים אם אנחנו הכוכב הנוסף שם בדגל של ארצות הברית, בסדר? אוקיי? אז זה החטאים. עכשיו, אבל אני רוצה עוד שני אנשים, שני גדולי עולם, אחרי יעקב אבינו, שנאמר עליהם שהם בודדים, בסדר? בואו נתחיל בפרשה שקראנו השבת, פרשת דברים. איכה אשא לבדי תורכם ומסעיכם וריבכם. משה רבנו אומר, אני לא יכול יותר לבד, בסדר? הוא חוזר על מה שיש בספר במדבר. ואז מיד אחר כך, מה כתוב? אבו לכם אנשים חכמים ונבונים וידועים לשבטכם ואשימם בראשכם, ותענו אותי ותאמרו טוב הדבר אשר דיברת לעשות, ויקח את ראשי שבטכם אנשים חכמים, בסדר? ואז שרי אלפים, שרי מאות, שרי 50 ושרי עשרות, בסדר? זה מה שקורה מיד אחרי שמשה רבנו אומר, איכה אשא לבדי תורכם ומסעיכם וריבכם. אני בטוחה שהרבה פה למדו בפרשה לקראת השבת הזאת, שאיכה אשא לבדי, משווים חז"ל בין האיכה הזה למגילת איכה, אני עכשיו בלבדי, בסדר? זה משה רבנו. לפני שנענה לעניין משה רבנו, אני רוצה לעבור לאליהו הנביא, בסדר? אליהו הנביא, אחרי כל המופע המרהיב לא רחוק מאיתנו, האמת היא תלוי איפה אתה אומר שזה הכרמל, בסדר? אבל לא רחוק מאיתנו של המזבח, שכל עם ישראל צועק השם הוא האלוהים, השם הוא האלוהים, ומיד אחר כך חוזר לעבודה זרה. אליהו הנביא כל כך מיואש, בורח למדבר, אוקיי? אנחנו שוב פעם מוצאים את עצמנו במדבר, משה רבנו היה במדבר, אליהו הנביא חוזר למדבר חורב, זה אותו מדבר, ובואו תראו מה קורה שם, אני אזכיר למי שזה, ויבוא שם אל המערה, וילין שם, והנה דבר השם אליו לאמור, ויאמר לו, מה לך פה אליהו? מה אתה עושה פה? ויאמר קנו קינאתי להשם אלוהי צבאות, כי עזבו בריתך בני ישראל, את מזבחותיך הרסו ואת נביאיך הרגו בחרב, ויוותר אני לבדי. ויבקשו את נפשי לקחתה. אליהו הנביא בורח ואומר, אני לבד. בסדר? עם ישראל עזבו בריתך, בגלל זה אחר כך אליהו הנביא הוא מלאך הברית, בסדר? עזבו בריתך בני ישראל, אבל ויוותר אני לבדי ויבקשו את נפשי לקחתה. ויאמר, ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, צא ועמדת בהר לפני השם, והנה השם עובר ורוח גדולה וחזק מפרק הרים ושובר סלעים לפני השם, לא ברוח השם, ואחר הרוח רעש לא ברעש השם, ואחר הרעש אש לא באש השם, ואחר האש כל דממה דקה. הדממה הרבה פעמים קשורה למדבר, לבדידות, לזה יש דממה. ויהי כשמוע אליהו, ויעל את פניו בהדרתו, ויצא ויעמוד פתח המערה, ויהי אליו קול ויאמר, מה לך פה אליהו? שוב פעם. אחרי כל המופע הנבואי הזה, ההתגלות הזאת של הקדוש ברוך הוא, לא ברעש השם, לא באש השם, שוב פעם הקדוש ברוך הוא מדבר אליו. והוא אומר לו, מה לך פה אליהו? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא ציפה שרגע משהו ישתנה בין השאלה הראשונה לשנייה. ויאמר קנו קינאתי להשם אלוהי צבאות, כי עזבו בריתך בני ישראל, את מזבחותיך הרסו ואת נביאיך הרגו בחרב, ויוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי לקחתה. אליהו הנביא מתמיד, חוזר בדיוק על אותו משפט. לא שינה כלום. ויאמר השם אליו, תסתכלו מה הקדוש ברוך הוא ישר אומר לו, לך שוב לדרכך מדברה, דמשק, ובאת ומשכת את חזאל למלך על ארם, ואת יהוא בן נמשי תמשך למלך על ישראל, ואת אלישע בן שפט מאבל מחולה, תמשך לנביא תחתיך. מה קורה פה? הקדוש ברוך הוא אומר לו, נגמרה תקופת הנבואה שלך. עכשיו, אני אגיד ממש ממש בזהירות, כי צריך מאוד מאוד להיזהר כשאנחנו מדברים על צדיקי העולם, עמודי העולם. אם זה לא חז"ל שאומרים את זה, אז נתחיל במשה רבנו. משה רבנו אומר, אשא לבדי תורכם ומסעיכם, ומה מיד אחר כך קורה? לא מחליפים את משה רבנו. משה רבנו לא מחליפים אף פעם, אבל מה קורה? כבר
מפזרים כבר את הסמכות. קצת, מכל מיני סיבות, גם הנכונות, בסדר? כי באמת אי אפשר להנהיג ככה לבד. בסדר? אני אומרת בזהירות מאוד מאוד גדולה, צריך... אבל בכל זאת זה השלב שהקדוש ברוך הוא אומר, רגע, מפזרים קצת את הסמכות. ואליהו נביא, שהוא בדרגה אחרת ממשה רבנו, כשאליהו נביא אומר, נותרתי אני לבדי, מה הקדוש ברוך הוא אומר לו? יאללה, תעביר את השרביט הלאה. מה יכול להיות שאתה לבד? אתה לבד? הקדוש ברוך הוא בכל המראה שהוא מראה לו, לא ברוח השם, לא ברעש השם, בסדר? אומר לו, אני איתך. איך זה לבדי? הרי מי הבעיר את האש על המזבח? בסדר? עם אחאב שם, אבל זה לא הקדוש ברוך הוא, זה אליהו הנביא בעצמו. אני איתך. אני מוכרחה להגיד לכם שבשנות נערותי, יום אחד באתי למור אבי ואמרתי, אבא, אני מרגישה מה זה לבד. ממש, אני חושבת שזה עובר בדרך כלל לכל הבני נוער באיזשהו שלב, שמרגישים לבד, יש כאלו שנתקעים בשלב הזה, אבל אני מרגישה ממש לבד בעולם. ואני זוכרת שאבא שלי היה כל כך מזועזע, שכל כך התביישתי. אמר לי, איך את יכולה להרגיש לבד? עכשיו רציתי לקבור את עצמי השבת, באתי להגיד, כאילו, אבא, אני מרגישה לבד. אמר, הקדוש ברוך הוא איתך ואת מרגישה לבד? אף פעם לא אמרתי יותר שאני מרגישה לבד, לא תמיד הרגשתי בדיוק אותו דבר, אבל הבנתי, השיעור שקיבלתי זה מבחינת מה שאבא שלי אמר לי, הוא אמר לי, איך יהודי מאמין יכול להרגיש לבד? הוא אמר, הקדוש ברוך הוא איתך, מה זאת אומרת? אגב, אחר כך הוא אמר לי, גם אנחנו איתך. אבל זה היה קודם כל הקדוש ברוך הוא איתך. זה ברור שקודם, איך יהודי מאמין יכול להגיד שהוא לבד? אבל התפיסה של אליהו לא הייתה שהוא לבד, כאילו, בין בני האנוש? נכון, אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה מרגיש לבד, ברמה כזאת, כי בעצם אליהו הנביא היה צריך להגיד, בגלל זה הוא צריך לכפר על זה, הוא מלאך הברית, אבל אליהו הנביא היה צריך להגיד, את נביאיך עזבו את מזבחותיך, זה, מה קשור ויוותר אני לבדי? דבר על החטאים של עם ישראל, תעזור לי, הקדוש ברוך הוא להוכיח אותם, לתקן אותם, זה. מה זה קשור אתה פה בתמונה? אתה פה בתמונה ויוותר אני לבדי, ויבקשו את נפשי לקחתה, אני מפחד, אני לבד. אז זה לא קשור לעם ישראל כבר. ואז לך תמשך מישהו אחר תחתיך. בסדר? אני אומרת את זה בזהירות, בסדר? כי אליהו הנביא הוא גם זה שיכול לחזור ולעשות תיקון על כל זה. אנחנו קוראים לו לעשות תיקון כל פעם, בסדר? ואז תסתכלו, מה מצבנו? אוקיי. מה? 10 דקות? אוקיי. תסתכלו, טוב, בואו נראה מה נספיק ב10 דקות. אז אני רוצה לעשות שנייה הפסקה רגע, בסדר? קצת, הרבנית לינור בדיוק הזכירה את זה שלא שואלים לשלום. לא שואלים לשלום בתשעה באב. אתם מכירים את הקונסים של הדתיים, אז לא נגיד שלום, נגיד היי, כאילו, כאלו, זה, נסמן עם הידיים, הכל. בסדר? לא שואלים לשלום, כמו שאבל לא שואלים לשלום, לא באים אליו ואומרים לו לשלום, בסדר? אוקיי. אבל בכלל המעניין הוא שאם תשימו לב, כאילו אני חושבת שכולנו שמים לב, כל ההלכות שיש בתשעה באב, הן גם אותן הלכות ביום כיפור. אבל ביום כיפור זה לא יום אבלות. הפוך, זה יום חג. אני יודעת שאנחנו לא תמיד תופסים את זה ככה, כי זה יום נורא והיום ושל תשובה, אבל יום כיפור הוא יום חג לכל דבר. בפרשת המועדות, יום כיפור נמצא. זה חג של התשובה, של כפרת העוונות, זה חג לגמרי. אז איך זה יכול להיות שיום של חג ויום של אבלות, יש בדיוק אבל את אותם דינים. גם ביום כיפור לא שואלים לשלום אגב, בסדר? וגם בתשעה באב, פלוס כל 5 איסורים, יום כיפור תשעה באב אותו דבר. איך זה מסתדר? אז טוב, על אבלות זה מאוד מאוד קל להגיד. על אבלות קודם כל, שלום זה משהו של קרבת, אבל מרגיש לבד בצד של האבלות. זה משהו אחר. האבלות היא יוצרת ריחוק של האבל מהמציאות, בסדר? הוא בז למציאות. האבל אגב, כל הדינים בתשעה באב, 5 איסורים, זה בגלל שאבל, החומריות, היא לא שווה כלום. מי שישב שיבה לא עלינו,
בסדר? כל המציאות לא שווה כלום, הכל מתבטא, לא שווה לי זה, עד כדי הנטייה אפילו הראשונית של האדם, זה שהוא לא רוצה לחיות בכלל. בסדר? בגלל זה לא משאירים אותו לבד, בגלל זה יש כל דיני השיבה והכל, אבל מבחינתו כאילו נחרב העולם לגמרי. אז מה זה משנה עכשיו? כשנחרב העולם אני רוצה בכלל לאכול? אני רוצה לשתות? מה שייך? אני מנותק, אני מתנתק מהעולם לגמרי, בבדידות של הצער. גם הבן אדם שהוא כל כך בצער, מה הדבר הראשון שהוא אומר? אף אחד לא מבין אותי. אתם לא יכולים באמת להיכנס לנעליים שלי. הדבר הכי מעצבן לכולנו, זה שאם אנחנו בצער על משהו, באים ואומרים, גם אני הייתי שמה. נכון? זה מה אכפת לי מה את היית שמה? אני עכשיו זה, בסדר? זה לא מנחם אותנו. אני עכשיו בתוך הצער שלי. אני רוצה להתנתק מהמציאות כשאני אבל. לא נותנים לי בהלכה. בסדר? לא נותנים לי. כי אומרים, יש 7, אנחנו נשב איתך כל הזמן, זה, ואחר כך חודש ושנה, לא משאירים אותך לבד, כדי שלא תתנתק. אבל בכל זאת, בשבעה של האבלות, או ביום האבלות של חורבן הבית, יש התנתקות קצת. מה קשור לזה ליום כיפור? מה קורה שם? בשני הימים אנחנו לבד. כאילו, זה לא אותו לבד. נכון, אוקיי. אז מה הלבד של יום כיפור? לבד של יום כיפור זה אני והקדוש ברוך הוא. זה אני והקדוש ברוך הוא, זה בדיוק הלבד השני. כיוון שאני עם הקדוש ברוך הוא, אני מתנתק מהמציאות החומרית. אני לא צריך חומר. זה לא שאני בז לחומר, אני לא צריך אותו. ביום כיפור אני לא צריך לאכול ולשתות, כי אני דומה למלאך. אני מתקרב לקדוש ברוך הוא. אז אני לא צריך את כל החומריות הזאת. למרות שאני מרגיש אותה קצת מדי פעם, למרות שבשעות ההתעלות הגדולות של יום כיפור, כל אחד יגיד מתי זה אצלו, האם בכל נדרה או בנעילה או זה, אז זה הזמן שאתה לא מרגיש כבר את הצום. יש לך איזה שלב מסוים שאתה אומר, זה בטל ומבוטל. אתה מתחבר לקדוש ברוך הוא, זה כבר, פה זה בדיוק מהכיוון השני. יש את הבדידות הזאת שמנתקת אותך, ויש את הבדידות שמחברת אותך לקדוש ברוך הוא. זה בדיוק שני הסוגי הבדד. אז בואו נראה, תסתכלו, תהפכו את הדף. לא, דווקא לא, תשארו על הדף הזה, סליחה. תסתכלו בנצח ישראל המהר"ל, דקדקו על המילה הזאת, על איכה, מפני כולם פותחים הם בלשון איכה, ודבר זה אין לומר שהיה במקרה. ולכן דרש רבי יוחנן מפני שעברו על למד וו כריתות. איכה בגימטריה זה למד וו. בסדר? עם ישראל עבר על 36 כרת. ורוצה לומר כי כאשר ישראל היו דבקים בו יתברך, אי אפשר שיהיו גולים מן הארץ עד שתשב העיר בדד. אבל בשביל שנחרטו ישראל מן העיקר, מהשם יתברך, ולכן הם הלכו לישראל בגולה. כי קודם זה היו נטועים כעץ שהוא שתול על פלגי מים. וכאשר עברו על למד וו כריתות, נחרטו מהשם יתברך. והדבר שהוא גורם הכריתה מן השם יתברך, הוא הכריתות שבתורה, כי דכתיב, יכרת בעולם הזה, תיכרת לעולם הבא, ומפני זה נחרטו מן העיקר עד שהלכו בגולה. זאת אומרת, מה זה איכה ישבה בדד? איכה, זה בעצם אנחנו עצובים על זה, אנחנו בדד בגלל שאנחנו קרתנו את הקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. תמיד בתור ילדים קטנים חשבנו שעונש כרת, זה שיש איזה סכין שיורד מן השמיים, איזה שמורידה לנו את הראש, או שאמרו לנו זה כרת, זה מיטה מן השמיים, זה כאילו, זה. כרת מה זה? שהקשר בינינו לבין הקדוש ברוך הוא נחרט. אין אותו. בגלל זה העונש הכי כבד, שמנתקים את האדם מהקדוש ברוך הוא. ואז הוא בדד. אז הוא באמת בדד. אז בואו נראה. וואי, מה נספיק? אני רוצה לפני זה לספר שני דברים. אחד, בזמן הקורונה, הכי בדידות שהיה, נכון? בידודים. מדינת ישראל, שמעתי את זה ממאיר בן שבת, ראש המל"ל לשעבר, בסדר? מדינת ישראל אומרת, אוקיי, צריך להציל הכי הרבה את המבוגרים. מי שזוכר, באיטליה, פשוט בבתי אבות, עזבו את המבוגרים, כל הרופאים אחים זה, והלכו. הם פחדו כאילו להידבק, אז עזבו אותם והם מתו. בסדר? כמו בעוד מקומות בעולם, אבל באיטליה זה היה מאוד זועק לשמיים. מתיישבים ראשי המוחות במדינת ישראל, מה עושים כדי להציל את המבוגרים של מדינת ישראל? אומרים, טוב, בוא ננסה
להעביר אותם לבתי מלון רק למבוגרים, כאילו להוציא אותם מהצעירים, מהמשפחות וזה. טוב, מבקשים, מאיר בן שבת מבקש, ואומר, איפה יש הכי הרבה מבוגרים במדינת ישראל? איפה יש הכי הרבה? בבני ברק, נכון. בבני ברק וירושלים יש הכי הרבה מבוגרים. ואז זה גרם, הם אמרו, אוקיי, אז בואו נכניס אותם לשני בתי מלון לזה, אמרו, זה לא מספיק. כאילו זה, יש כל כך הרבה מבוגרים, זה לא הולך, זה. עכשיו זה נגנז, אי אפשר היה לפנות את המבוגרים של בני ברק וירושלים. ואז זה גרם להם לשלוח את הנתונים האלו של המספרים למחקר. איך זה יכול להיות שבבני ברק וירושלים יש הכי הרבה באחוזים, הכי הרבה זקנים? ומה הם הגיעו למסקנה? שהמתכון לאריכות ימים זה קהילה. אם יש לך קהילה ויש לך משפחה, מתכון לאריכות ימים. אם אין את הבדידות, אריכים ימים. וכיוון שהמשפחות יותר גדולות בירושלים ובבני ברק, וגם יש קהילות, יש אריכות ימים. בסדר? אוקיי. זה סיפור אחד. דבר שני, שמעתי שבוע שעבר את אחד הפסיכיאטרים הראשיים שבמדינת ישראל, על נתוני ההתאבדות במדינת ישראל. ואני משערת שמאז המלחמה ובגלל כל המקרים של פוסט-טראומה, אנחנו שומעים פה ושם מקרים מאוד מאוד עצובים. וכולנו אומרים, זה הפוסט-טראומה, זה הפוסט-טראומה, וזה אכן הפוסט-טראומה, כן? וצריך לטפל וצריך לעזור וצריך לתמוך. זה שאגב, המונע הגדול של המקרים האלו, זה באמת לא להשאיר את האנשים לבד. שהם ירגישו שיש כל הזמן מישהו סביבם, שמישהו שאכפת זה. אבל, אתם יודעים מה המעניין? המעניין הוא שבנתונים שהוציאו, בנתוני המחקר, מאז המלחמה יש פחות התאבדויות. לא יותר כמו שנראה לנו בעיתונות. הגרף ירד בבת אחת. ואנחנו אומרים, רגע, זה לא מסביר. מה קורה? איך זה יכול להיות? חשבנו שהפוסט-טראומה גורמת לעלייה, לא? מה קרה פה? למה? למה הנתונים האלו? מה אתם חושבים? התעוררות של הקהילה ומודעות. יש גם התעוררות ומודעות, אבל מה הסיבה הראשונה? יש אחדות סביב מטרה. יש אחדות סביב מטרה. יש למה לחיות. יש יותר למה לחיות בזמן מלחמה. אנשים מתאגדים יותר למה לחיות, אז יש פחות התאבדויות. בסדר? אוקיי? את זה אנחנו... מלחיצים לפני גל. מה? עכשיו הם אומרים... יכול להיות, אנחנו נתפלל שלא, ונתפלל שלא נשאיר אותם לבד, אבל בשביל זה אני רוצה את המקור האחרון. בסדר? המקור האחרון, 13 עלי השושנה, ספר מדהים מדהים של הרב עדין שטיינזלץ אבן ישראל, בסדר? החיפוש אחר האני, החיפוש אחר מהותה, פנימיותה ודרכה של הנפש, תחילתם בכך שאדם מוצא את עצמו בודד בתוך העולם. ולפתע נעשה למרכזו. כשמישהו מחפש את עצמו, הוא פתאום הכי לבד. כי אני פתאום הופך למרכז העולם, אני מחפשת את עצמי, אז מה יש לי בפנים? אז רגע, אז אני נשארת לבד. אז כאילו, אני עושה מעשה חיובי שאני מחפשת את עצמי, מה השליחות שלי בעולם הזה, ואני נשארת הכי לבד. כל עוד הוא רואה את עצמו כצופה בעולם, כחלק של מערכת כוללת, הרי הוא דוחק את עצמו בין המהלכים והמתרוצצים, המלאכים. אבל זאת אומרת, המלאכים שאין להם משהו משל עצמם, הם רק מקבלים פקודות מהקדוש ברוך הוא. פועל ונפעל עם כולם, אין לו שום דבר מיוחד. ואולם, כאשר מגיע אדם לנקודה שבה מתחדשת ומשתרשת בעבורו מודעות עצמו, כאשר נכנס האדם פנימה ומלמעלה, בתוך מעמקי הנפש, חדר לפנים מחדר, קומה מעל קומה, מן הנפש החושבת, המודעת אל הרוח, הנשמה, אותה נקודה שבה נשמתו הפרטית מתייחדת עם כל הנשמות כיחידה אחת. הדבוקה במקור היחיד של הקיום. אז עכשיו הבאתי לכם את זה כסיום, כי אמרתי בהתחלה איך זה יכול להיות שבעולם היום כל כך הרבה מרגישים כבדידות. כי העולם שאנחנו חיים בו היום, שמו לנו כל הזמן שאנחנו המרכז. האדם הוא במרכז, אני במרכז, רק מה שבא לי, מה שאני רוצה, מה שנכון לי, מה שמתחבר לי, מה אני כל הזמן. אבל באיזה אני? באני שצופה בעולם. זאת אומרת, כל העולם צריך לשרת אותי. ככה היום הילדים של כולנו מתחנכים, שכאילו רק תיתן לי, תעשה לי, וזה. ואז האני הזה כל כך מתנפח שהוא לבד, הוא תופס את כל היקום. הבן אדם הוא כל כך כל הזמן אני, אז הוא לבד. ואז מה הרב עדין אבן ישראל אומר? רגע, צריך לעשות פעולה של לחשוב על אני, בשביל מה אני, מה מיוחד בי.
אבל לא כדי שאני אהיה סתם כמו כולם, ושכולם, כל המציאות תשרת אותי. אלא מה אני נותן בעולם? איפה אני מתחבר לנשמה שלי, שהיא חלק מהרבה נשמות, ואז אני לא לבד, וכי היא חלק מהאחד. אם אני חלק ממשהו גדול, וזה קשור להתאבדויות, אם אני חלק ממשהו גדול, האני שלי, שהוא מיוחד מאין כמו, חלק ממשהו גדול, והגדול זה הקדוש ברוך הוא, אז אני לא לבד. אז באמת אני חושבת שאם אנחנו רוצים לעשות ככה תיקון של חורבן הבית, זה שאנחנו נעבוד ונפעל כדי לעשות עבודת נפש עמוקה אצלנו, אבל כדי להתחבר, שאנחנו נתחבר כל הזמן לכמה שיותר דברים גדולים, קודם כל לעם ישראל, לעולם כולו, וברור שכל זה, זה להתחבר לקדוש ברוך הוא. ואם אנחנו מחוברים לקדוש ברוך הוא, אז אנחנו אף פעם לא לבד. אז שנדע כל הזמן שבלי להיות בשבי, בלי להיות זה, שנדע לדבר עם הקדוש ברוך הוא, להתבודד איתו מדי פעם, ולהתחבר לדברים הגדולים, כדי שלא נשאר לבד. ואז נזכה לבניין בית המקדש.